ישיבת שבות ישראל באפרת, ישיבה לצעירים מבית מרכז הרב. הישיבה קמה לפני 6 שנים. היא נהפכה היום לשם דבר, למקום שתלמידים בגיל תיכון רוצים לבוא להתבשם, ויותר מלהתבשם, לגדול בתורה, במידות ובכל הדברים שהדור צריך להם. בישיבה לומדים למעלה מ100 תלמידים, ברוך השם, במטרה לגדול בתורה וביראת שמיים, מתוך לימוד רציני ומעמיק. אחד החלקים הכי משמעותיים בשבילי בישיבה זה הלימוד. הלימוד שמגיע באמת מתוך רצון לגדול ולהתקדם, ולא מתוך פחד שאם לא תלמד מישהו יעניש אותך. אנחנו לומדים תורה מתוך שמחה ובריאות נפשית, באווירה חברתית, משפחתית ונעימה. כולם פה מרגישים בבית, כולם חברים של כולם, חמשושים, שמיניסטים, תלמידים יכולים לגשת בנחת לרבנים ולדבר איתם, כולם מרגישים פה חלק ממשפחה אחת גדולה. הישיבה הוקמה במתחם בן עשרות שנים, וחייבים לחדש ולהרחיב אותו למען הנערים העיקריים. לכל המסייעים, שיהיה להם הרבה נחת, הרבה סייעתא דשמיא, וכל משאלות ליבם ימולאו לטובה ולברכה, בעזרת השם במהרה בקרוב. אני קורא לכולכם להיות שותפים ולתרום להגדלת התורה בישיבה.